אהלן חברים, מתקשר אליי חבר ואומר לי, תקשיב ישראל, אתה חייב לעזור לי, יש לי פה אלפי דבורים בכניסה לבית. זה לא בכניסה צמוד לבית שלו, אלא לבית שעדיין לא מאוכלס שיושב לידו. הגעתי לשם, את האמת שלא ידעתי המון מה לעשות. נחיל ענק של אלפי דבורים יושב לו מול הכניסה לבית. לא הצלחתי לעזור לו ברגעים ההם, למרות שניסיתי לשים את הקופסה הזאת שאתם רואים ברקע, אבל זה לא באמת עבד. אחרי ששכחתי מזה די הרבה זמן, חזרתי לשם ביום שישי האחרון, ותראו מה מצאתי. הנחיל כמעט נכחד. הבחור הלחוץ שם שמיים עם אקונומיקה ושהרגו המון מהדבורים. מזג האוויר השפיע עליהם מאוד כנראה לרעה, ומנחיל של עשרות אלפי דבורים נשארו כמה מאות בודדות של דבורים. מה זה נחיל? נחיל הוא בעצם מלכת דבורים צעירה שעוזבת את כברת האם ועוברת להקים כברת משלה ביחד עם עוד אלפי פועלות שאמורות לסייע לה. הגעתי לשם למקום, הדבורים כבר בנו כמו שאתם רואים חלת דבש, חלת דונג, לבסס את הקן שלהם מתחת למכסה. עכשיו אני צריך להכניס אותם בעצם לתוך קופסה. ניסיתי להכניס אותם מפה, ניסיתי משם, זה נורא מלחיץ. יעצתי קודם עם דבוראים, הם סיפרו לי שאם אתה לא מפתיע את הדבורים ולא עושה שום תנועה חדה ואלימה, אין סיבה שהדבורים יעקצו אותך. אין לי ביגוד מגן מתאים, ולכן עבדתי מאוד בעדינות. כאן הדבורים קצת התעצבנו והתחילו לרטוט ולהזיז בחוזקה את הכנפיים, אז לקחתי קצת מרחק וחיכיתי. חזרתי שוב לאחר כמה זמן והתחלתי לנסות להוריד את הדבורים מהפקק של המכסה אל תוך הקופסה. לאחר שהדבורים כל פעם התעצבנו, התחילו לעוף מסביבי וממש חששתי לחטוף עקיצות. הנחתי להם לעוד איזה שעה וחצי. חזרתי לאחר מכן ואני רואה שהמצב של הדבורים לא כל כך טוב. הדבורים שהיו כנראה בקור, אהלן חברים, חזרתי קור השפיע עליהם וממש הרדים אותם והט את הפעילות שלהם. אני חושש שהדבורים פה במצב כבר מאוד לא טוב. קר להם מדי, לא מצליחות לשמור על החום של עצמן, ואני אנסה בעצם לגרום להם לרדת בעדינות לתוך הקופסה. אבל כולם שושות, לא נראה אותי, 1, 2, שם יוצא את העוקץ, ראיתי את העוקץ מאוד שנשלף ולא צריך להחדיר יותר כאן. זהו, נתנו כל הדבורים, נסגור אותם, נארוז אותם